עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל נכנסים לפינה. הוא חייב אוזניות. חייב אוזניות. חייב, חייב. טוב, היום פרק מיוחד בלי אוזניות. הבאתי מנחוס. פרק מיוחד. רומי, רגע, בוא נציג אותה, כי מי שלא רואה אותה, אז בוקר טוב מתן פרץ. בוקר אורה ספני. ובוקר טוב לרומי פרנקל. דה רומי פרנקל. די, עם זה. בוקר טוב. אני אסביר לך, פודקאסט. נכון, זה גם וידאו קאסט, אבל יש אנשים שפשוט מאזינים לנו, בספוטיפיי, אפל פודקאסט, גוגל פודקאסט. אני לא משלמת לך מומדים האלה, אני רק ביוטיוב. אז כן, אז כן. אז רומי פרנקל איתנו הגיע. הגיע לפודקאסט, וכנראה שיהיה מעניין. כי רומי לא פעם ולא פעמיים עלתה פה בפינות כאלה ואחרות, בשטאפים כאלה ואחרים. את תדאגי, לא נעשה את זה יותר מדי. תגיד לי, אני פחדת ממך, אני באה אליך. הכל חלק מהמאמצים הבלתי נדלים של רומי לצאת איתי. די, אמרתי לך, את צעירה בשבילי. הוא לא רוצה, כאילו. טוב, אבל לפני שאנחנו נתחיל בכל הדבר הזה, רומי, נסביר לך איך הולך נכנסים לפינות, זה גם טוב לכל צופנו החדשים. יודעת, והוא כאילו... תני לו, אבל בסדר גמור, אוקיי. זה הדרך שלי להעניק למאזינים ולצופים ולרואים החדשים שלנו. זה לא אליי, בסדר גמור. לא, את רק הדרך להסביר להם איך באמת הולך התהליך. אז כרגע, מתן עושה כסף, סבבה? כן. זה השלב שלו שהוא עושה כסף, אז מתן, בוא תספר לי מתי אתה עושה כסף. אני עושה כסף ב-14 לשני, בוולנטיינס. וולנטיינס, יום אהבה. כן, יום אהבה. תודה שהזכרת לי, אחי. בכיף, אחי. אוי ואבוי לך, אוי ואבוי לך. רק למתן, רק לרז יש מה לעשות. מופע מיוחד. תכף נדבר על זה, רומי, עדי דיגי. אולי נמצא לך היום אהבה, אנחנו נחפש לך אהבה. וואי, וואי, כולם ישר ליוטיוב, איך היא נראית? למה לא יודעים איך אני נראית? אוי ואבוי. אולי יש חלק שלו, רומי. היום האופי שלך, האמיתי יוצא החוצה, את יכולה להתגאות בזה. אנחנו מכירים ואוהבים, אבל כאילו, בסוף את לרוב מצטלמת, לא יודעים איך את מדברת. אימא לה, זה לא אחר. בקיצור, אז 14 לשני זה המופע של הוולנטיינס, מופע מיוחד בתיאטרון רמת גן, אתם מוזמנים להגיע. המופע מותם לוולנטיינס? זאת אומרת, בוודאי, אני מדבר אקסטרה על כמה בחורות זה מתיש. אוקיי. זה לכבוד הוולנטיינס, אתם יודעים, שירגישו חלק. וזהו, ושאר הלוח הופעות שלי מפורסם אצלי באינסטגרם, בפייסבוק, בטיק טוק, באתר, מה האתר? מתנפרץ.com, אגב... נקודה co.il, סליחה, הוא עדיין לא הגיע לנטפליקס, הוא רק מדבר אנגלית. יש שם קישור לאונליפנס שלי. כן, וחשוב, מתן עדיין השאיר שם את הארונית נעליים של אמא שלי. די, כבר, סיכו. אם אתם רוצים לקנות. מתן, אני רוצה להמליץ. היום יש הופעה ואני באה. נכון, הרי הופעה סולד אאוט של החיים. הוא לא אומר סולד אאוט. אני לא מפרסם סולד אאוט. כן, כי רציתי עוד כרטיס, והוא לא... הוא לא תלך? לא. מה? זוגי רק, אני רציתי שלישייה, אין. פשוט? הוא לא יעשה כאילו איזה קומבין. יעשה. אין בעיה, תביא. תן לו לשבת על המדרגות. שלחתי הודעה לבחורה שאחראית על הכרטיסים בפקטורי, ענבל חיים שלי, ענבל חנוכה, שהיא עוזרת לי, כי אני משגע אותה בכל שעות היממה, ואני אומר, מה קורה, ענבל לי? אין כרטיסים, עוד לפני שזה, אין היום, אין. יש אנשים בסטנדביי, גם אם יהיו ביטולים, יש אנשים בסטנדביי שמחכים. אני כזה, טוב, אחרי יום חיים שלי, אוהב אותם. אני אגיד לך. אגב, טוב להגיד את זה, כי באמת מהצד של האומן, יש הרבה פעמים שאנשים לא מקבלים כרטיסים, או לא, באמת יש קושי עם זה, ויש אנשים שבאמת מזמינים ומשלמים, יש להם עדיפות, חברים, יש להם עדיפות. הנה, רומי ספגה את זה הכי קשה. הכי קשה. ואני לא רגילה לזה. היא לא רגילה שאומרים לה לא, הנה, בבקשה, אתה מבין? אגב, אני רוצה להמליץ, מי שרוצה להגיע לבד לוולנטיינס למתן, זה אחלה דרך להכיר זוגיות. זה אחלה דרך להכיר. כהופעה האחרונה שלי בפקטורי, בחורות יצאו חוצה ואמרו לי, שמת לב שאנחנו הרוב, אמרתי, כ-80% מהקהל שלי זה בחורות. אז הגברים שיצאו החוצה, זה כאילו או גברים בזוגיות, או גברים שבאו לראות אם זה באמת קורה. אולי בגלל שאתה, איך זה נקרא, מרתיע אותם. לא מרתיע, אני חושף את הסודות שלהם, אז הן באות לשמוע אם זה נכון. אתה יודע כמה בחורות בחוץ אומרות לי, מאיפה אתה יודע את הדברים האלה? מי מספר אותך את הדברים האלה? יש לך בנות ששולחות לך סודות? מה? ברור. אז אתה אומר, את גיסתי, חיים שלי. אתה אומר מהמשפחה. בטח, ליאור, אשתו של דוד, תקשיב טוב. קודם כל, אם אני מעלה קלוז פרנדס, איך שהיא רואה ירוק, היא אומרת לי, איך שאני רואה ירוק אצלך בפרופיל, אני עוזב את הכל. למה אני לא בקלוב ספיים? אני להכניס אותך רומי? זה בעייתי. אוווו. נראה, יש שם 16 אנשים. אני מרגיש שיש בקשטוק.
יש לי 147 אלף עוקבים, 48, ויש שם 16 אנשים שרז בתוכם. אני מתוכם. קרן שהייתה בעוד יותר, ברגע שעזבה את עוד יותר. אגב, אני מתוכם רק בגלל שזה איתו פודקאסט, הוא סתם צבא. אז נראה, אולי אפשר לעשות ראש בראש, דבר עם קרן. אני כאילו כל בן אדם שיש לו קלוז פרנד, אני, תכניס אותי, תכניס אותי. באמת? עדן דניאל גבהי, וואי, זה הקלוז שהיה לי הכי כיף להיכנס. באמת? אוי ואבוי, אני לא אספר, אבל וואו. אני לא רוצה לדעת. אוקיי, אז בדיוק בשביל זה. באתר והכל וזה, ולפני שאנחנו הולכים לפתוח, בוא נעשה דיסקליימר. כן, יש דיסקליימר. הדיסקליימר נועד על מנת שלא יתבעו אותנו, זה דבר ראשון. בהחלט. כי חבל. ויתרה מכך, הוא נועד בשביל שגם לא נקבל את ההודעות המעצבנות האלה של אחרי הפודקאסט של, אחי, זה לא מדויק, זה לא סבבה מה שאמרת, זה... אני רוצה להתנצל. אז חבר יקר, הפודקאסט הזה הוא פודקאסט סטירי והומוריסטי, בו נותנים ביטוי סטירי מתוך הומור בלבד לאירועים שונים כדי לבדר בלבד. אין לנו שום כוונה להזיק, אין לנו שום כוונה לפגוע, אלא רק להציג את המציאות והדעות שלנו מתוך הומור וסטירה. אנו מתנצלים מראש אם מאזין או מאזינה, שומע או שומעת, רואה או רואה, נפגע בדרך כלשהי מדברים הזאת, לא הייתה כוונתנו. כוונתנו היא רק לצחוק, ליהנות ולעשות מה שבא לנו. ואם כבר נפגעת, מה? קפוץ לנו. קפוץ לנו. אה, לגמרי. לא, אתה נשמעתי, אגב, יש לחן כאילו. הפודקאסט הוא בלשון נקבה וזכר, אבל זה הכל כאחד, כן? זה כל מי ש... זכר או נקבה, באמת? פודקאסט זה זכר או נקבה? פודקאסט זה זכר בעברית. לשון הדיסקליימר הוא זכר ונקבה. לא, הוא לשון רבים. כן. היום יש את כל הקטע הזה שלהם. אה, כאילו למי אתה פונה? אני פונה לכולם. לכולם. כל מי שחושב שיכול להיפגע, לא להיפגע. זה אליך, לא, יכול להיפגע. להיפגע זה בחירה. נכון. נכון. נכון, להיפגע זה בחירה. ואנחנו נדבר על זה עוד רגע. אבל לפני הכל אני רוצה שנייה לעשות, כמו תמיד, התנחתה של רצינות, כי גם היום נמצאים בעזה 136 חטופים, 110 ימים, שזה מספר ימים לא נתפס, ומספר חטופים עוד יותר לא נתפס. ילדים, מבוגרים, נשים, חיילים, פשוט נמצאים תחת טרור, ואין מה להגיד על הדבר הזה, אנחנו נמצאים בסיטואציה שהיא פשוט הזיה, ואנחנו נזכיר את זה תמיד ונעשה כל מה שיש לנו. עד שזה בעזרת השם ייגמר. כן. לא נזכיר את זה תמיד, נזכיר את זה עד שזה ייגמר בתקווה בקרוב. נכון. תודה על הדיוק. נקווה שפרק הבא, הנה, נשתמש בתחזיות שלי בשביל זה. יו. פרק הבא, כולם בבית כבר, די. יו. חלס. חלס, מספיק. אני חושב שזאת התחזית שאני מוכן לתת הכל בשבילה. אמן, גם אני. אני חושב שכולם. הכי חשובה עד היום. הכי חשובה עד היום. כל הזמן, אתה יודע, מה יהיה עם סטפן? לא מעניין. בוא, שכולם יחזרו הביתה, זה מה שחשוב לי. טוב. כן. אז אנחנו בסוף פודקאסט בידורי, ואנחנו נחזור לבידור ולכיף שלנו. נכון. רומי, זאת פינה שאולי את מכירה אותה מהצד השני, שיושב בבית. בתור אחת שכיכבה בה. בתור אחת שכיכבה בה. נחוויתי. מספר פעמים. ברוכים הבאים, רומי, לשטאפ ממבט ראשון. I wanna know what love is. פעם, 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 פעם. I want you to show me. אז כן, לפני שאנחנו נצלול לעדכונים החדשים, רומי, את עלית פה לא פעם ולא פעמיים משני סיבות. רציתי לתבוע אותך ואמרת פשוט דיסקליימר. אה, נכון. אז לא יכולת, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. איזה מזל. כמה כסף רציתי לעשות עליך. אין לי יותר מדי לתת, אבל... מעולה. בכל מקרה, רומי, עלית בפעם הראשונה, אני חושב שהפודקאסט התחיל לפני שהם נהיו ביחד, איבא ברק, או אחרי? לא, הגזמת. אחרי. התחלנו לצאת לפני 3.5. אז בפרידה שלך, בפרידה של השטאפ שלך מברק, אנחנו הודענו על זה פה. נכון. כאב לנו ממש. אנחנו הזדעזענו, היה לנו עוד קשה. והופעת עוד פעם אחת. אתה צוחק, אה? הופעת עוד פעם אחת. כאשר התראיינת, וניסית לרקום שטאפ עם און רפאלי. היה שם את הרעיון שניסית זה, אבל נראה לי שמשהו בחוזים שם לא הסתדר. מה הייתה הבעיה? בואי ספרו לנו מה הייתה הבעיה. הבעיה איתי ברעיונות שאני כאילו לא חושבת, אני אורה מה שאני כאילו... מדהים. זאת לא בעיה, דוגמנית, זה מה שקורה. לא, ממש לא. אמא למתן, די. דבר ראשון, תפסיק. דבר שני, אני פשוט לא יודעת לשקר. מה שאני מרגישה יוצא. אז אין סינון. אין סינון, הבנתי. אז אין סינון. הסוכן שלה, תחתוך הכל. האמת. לא, אבל ניסית לרקום שם שאתה. שרוב הפעמים, מה את עושה? מה עשית?
די, תפסיקי על זה, די. לא, בסדר, אז טוב שבאת לפודקאסט. כן, מצוין. זה המקום בשבילך. זה המקום, זה המקום. כאן את יכולה להתבטא, להגיד כל מה שבא לך. בסדר. אז באמת, הופעת פעמיים בשלטה מבבת ראשון. לא, לא השאלה, הופעת פעמיים, אז בוא נדבר קודם על הפעם הראשונה שבה הופעת. כן. באמת, איך זה לצאת? מתן ואני הרי דוגמנים הרבה זמן. נכון. אבל אנחנו... לא צריך לצאת... תודה על הצחוק המזלזל, אגב. אין כמו להגיד שאתה דוגמן ודוגמנית צוחקת. פוף. הביטחון עצמי שלי טס, כמעט שברתי את התקרה של האופן. אבל אתה אינטליגנט. אבל יש מוח. ויש מוח. אז מה עדיף, מצחיק או חתיך? מצחיק. תודה רבה, חבר'ה. זה קריזמה, זה קריזמה, יש דוגמנים בלי קריזמה. נו, נכון, יש גם דוגמנים בלי קריזמה. זה לא משה, זה לא כלום. נכון, נכון. אני לא יודע. אני, זה לא קורה לי, אני דוגמן עם קריזמה, אבל... כל מיני חברות כאלה של סקופ, אתה יודע, דוגמן חסר קריזמה של גלי. טוב, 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 טוב. דוגמן רגליים. חברים, אני מבקש סדר. כן, כן. ככה. כן. הייתה בזוגיות, ובאמת אותי עניין. כן. כאילו, דוגמן ודוגמנית. כן. מי יותר נשי? לא, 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 מי יותר נשי. באמת, זה קשה? כאילו, איך זה... דוגמנית זה עבודה מאוד מאוד קשה. נכון, מתן? נכון. זה כאילו להצטלם כל היום, ושעות לא שעות, ו... לצחוק, זה באמת עבודה קשה. אני לא, לא, זה עבודה מאוד קשה. לא, ממש קשה. עבודה סופר קשה. יותר נפשית. כן, נפשית, מנטלית, שעות לא שעות, וקור וחום, ודברים שכאילו אי אפשר להתמודד איתם. ולא, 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 ותרזי, ותרזי, ודימוי עצמי, שתכף נדבר על זה גם. אבל באמת, להיות בזוגיות כזאת, זה... איך זה? תקשיב, אני בן אדם שבלי לדבר אני אוהבת שמבינים אותי. כאילו קשה לי להסביר את עצמי, מקבל את הצבים. את אישה, בקיצור. יפה. אני לא אוהבת להסביר את עצמי, אני אוהבת שפשוט מבינים. לגמרי. מה אני צריכה. נכון, אני לא צריכה להסביר. תודה. אז כשזוג עובד באותה עבודה, זה הרבה יותר קל, גם אנחנו מבינים כאילו איך הכל עובד, גם מייעצים, גם מכירים אותם אנשים, אז כאילו יותר קל. הייתה שם אהבה? ברור. כי הרבה פעמים שאנחנו מדברים פה על שאתה במבט ראשון, אנחנו באמת חושבים שלפעמים זה נרקם עבור אינטרסים. אז יש כאלה, אבל לא במקרה ברוכים הבאים לשתה במבט ראשון של חומי. אז יש כאלה, אבל יש כאלה, יש כאלה, אנחנו יודעים שיש, בגלל זה הפינה. אבל אתם הייתם זוגיות. אתה יודע כמה פעמים הציעו לי לעשות את ה... הציעו לך שתה? הציעו לך שתה פים? ברור. זה באמת קורה, אבל לא הציעו. אז בואו נפתח את הפינה, אנחנו מציעים שתה פים. אתה רוצה להציע לי? בטח. קודם כל, יש לי גבר בשבילך. מי? 35. מצחיק. אתה יודע שליאל רצתה לשלח בינינו? כן, הפתחנית הזאת, אחי. רבק. עם אופי. היא קטנה ממני בעצם מהסוף. הוא מתארגן ממש מהר? ממש, הוא מתארגן ממש מהר? אין יותר מדי, מה שיש זה מה שזה, אין דרך שפר. שם על עצמו משהו, הוא זרק את המכנס המכוער של הצבאי הזה, אין אותו יותר בארון. זרקתי אותו. הוא לקח סטייליסט, ו... עושה מלא כסף. די. למה אתה פותח? בלי עין הרע, חבר'ה. לא, לא, בכלל, עובד קשה, עובד קשה. מצטלם. בטח הכל סולדה, אבל לא מביא כרטיסים. ו? ו? תקבלי שתי כרטיסים. לא. כל הופעה. אז אם יהיה שלוש, יש לנו לדבר. לא, סתם, באמת. מי הציעו לך? בלי להגיד שמות, אבל מי הציעו לך? בלי להגיד שמות, אבל מי הציעו לך? סתם, אני צוחק, אני צוחק. כאילו, איך מציעים, איך זה קורה שמציעים שטאפ? סוכנים, סוכנים. לא, אבל איך זה קורה שמציעים שטאפ? כי אנחנו מדברים על זה. אל תגידי את השם, אבל תגידי את התהליך. מה אמרו לך? התהליך הוא שני סוכנים, כאילו, יש הצעה מסוכן של... איקס. איקס. לסוכן שלי, ופפרצים וכאלה לצלם, לעשות עניין. וכאילו, אתם מגיעים ואומרים לכם, אוקיי, לכו לפפרצים, אתם הולכים... אני לא עושה את זה, מה, אתם מגיעים? לא, לא, נגיד, נניח, נניח. כן, לכו למסעדה ואם אף אחד לא מגיע, אתם עושים סלפי? אז לא, אז דואגים שמישהו יגיע. יושבים כל הארוחה. אבל דואגים שמישהו יגיע. עוד רגע קינוח ואף אחד לא צילם אותנו. תגיד, אתה רציני, זה מקצועי, זה לא ככה. זה מקצועי, זה לא ככה מתן. זה לא ככה, זה מקצועי. זה לא אתה יוצא וכאילו מתאהב באמת, אחי. הכל מקצועי, אחי. מקצועי, ובוחרים צד, ואם יש שתי דוגמנים אז זה בעיה, כי כל אחד צריך את הצד שלו, ויש שם בלגן, יושבים בשולחן עגול כזה. איזה עולם פח. איזה עולם פח. תודה שחר על הערכה של הבדיחה הזאת. איזה עולם פח. אז כאילו נתתי לכם חותמת ש... לא, אנחנו ידענו את זה. אנחנו ידענו, יפה שזה. אל תשכחי, אנחנו חלק. בשביל הקהל. אומנם לא חלק נרחב, אנחנו חלק מהביצה. אנחנו עומדים מבחוץ ומסתכלים וצוחקים. תדע שזו מילה מגעילה. הביצה? לא לי קישטה אומר ביצה. אבל זה הביצה שלנו. לא, אבל זה דוחה. כי זה ביצה. די, אוקיי, בוא נתקדם. בוא נמשיך. טוב. אז תודה רבה לך, שככה, מקווים שנפגוש אותך שוב בשתה במבט ראשון. אבל אהבה אמיתית. אבל אהבה אמיתית. אצלי זה רק אמיתי. אצלי זה רק אמיתי. נקווה עוד השנה.
עוד השנה. אבל שואל, באמת יצאת עם דוגמן, פרמטר של יופי זה פרמטר שאת מסתכלת עליו? בטח. או שזה ככה יצא? משיכה, אבל משיכה? אני, יש לי כלי כאילו עם בן אדם, אם... נראה לי קשה ששתיים יושבים על אותו משבצת, כאילו. יש קרב מי יותר יפה בבית? לא. לא, אין? אין כזה? אבל... ברור שרומי. אם אתה מנסה להילחם בזה, אתה אידיוט. אתה מבין מה אני אומר, זה לא... מי יותר יפה היום? שומע? נשמע? בואו ננמיך, בואו... שתוק שנייה, שתוק. סתום את הפה, תודה. ראית מה עוד פעם? יו! לא, אבל לי זה היה דווקא יותר קל. כן? כן. טוב. כן. לפעמים שזה עובד, זה פשוט עובד. לא, הבעיה היא בפרידה. בפרסומים, בזה. זה תמיד. ואתם צריכים לעלות סטורי. זה לא בפרידה, זה... נפרדנו הכי בטוב. כן, עשינו את זה ביחד, ישבנו ביחד והחלטנו, החלטה משותפת. אוקיי, אז לא היה שום החלטה משותפת. לא? אבל הבעיה היא בה... היא ברעה. הנה, I like it. יש משבר בין זה לזה. זה פרסומים שאני לא מבין. נורא, וזה גם משפיע כאילו על הפרידה. אבל יש לי שאלה, כשאומרים שיש משבר, אז זה כבר הסוף ורק כאילו זה, או שיש משבר? לא, יש משבר. איך הם יודעים על המשבר? אלוהים ידע. הולכים למסעדה ואומרים למישהו לכל את המשבר. חברים מדברים. כן? זה הפרסום שאני הכי לא מבין. חווים משבר ביחסים. מה אכפת לי? כן, זה מה זה לא סבבה? הפרידות לא מעניינות אותי, והביחד שלהם לא מעניין אותי, אז חווים משבר ביחסים? שמע, כאילו מישהו מסתכל על הפרסום הזה ואומר, או מיי גאד! לא, זה מה זה להיכנס? אז אני אתחיל עם אדל פינס, אני חושב, אתה יודע שאני חושב, אני יודע למה זה. בסוף יש חברות פרסום, פרסום ראשון, כן. שמתכננים קמפיינים, ושמים אותם במצגות, לוקח זמן עד שהקמפיין עולה, ואז יש משבר, אז הם צריכים לדעת, הם לא יכולים לבנות קמפיין על משהו שהולך להיגמר. לא, כולם נלחמים על הפרסום ראשון, פרסום ראשון, נפרדו. כן. בעיה. טוב, אז אייל גולן ודניאל גרינברג, אחרי שהצירו על קאמבק, נראה שהזמר וגרושתו נפרדים, אני לא מאמין שאני אומר את זה, נראה שהזמר וגרושתו נפרדים שוב, היא גרושתו. היא גרושתו. היא גרושתו, זה קצת פרדוקס. כן, היה גם ריב עם ערן סויסה. כן, היה ריב עם ערן סויסה? מה הריב? את יותר בקיאה, אנחנו רק קוראים את הדברים האלה מעלה, בוא נשמע. לא, שדניאל העלתה שזה לא נכון, ואז הוא עשיתי לו מסך, ואז הוא רשם שלא ניכנס לפינה הזו. וואו. אז כן. אז אנחנו גם לא ניכנס לפינה, זה נראה לי פינה קשה מדי. כן, נראה לי. אנחנו נאח. במיוחד שיש ילדים זה עוד יותר. כן, אז אנחנו נאחל להם. אבל תראי, לכולם יש ילדים מעל גולן. מבינה מה אני אומר? זה לא משהו ספציפי, דניאל גרינברג. מעטות הבחורות שאין להם ילדים מעל גולן. אני בשוק שלך אין ילדים מעל גולן. את יודעת שאתה יעד הבא. די. אתה יעד הבא, נשמע. די. לא, האמת שהוא ניסה לשדך לי את ליאם. אבל אני וליאם חברים. אחלה ליאם. אני מאוד אוהב את ליאם. כי השידוך הבא זה הוא. אז קחי את זה בחשבון. תרגע. נשמה, כל שנה הוא קונה אייפון חדש, את האייפון 15 עכשיו ברשימה. אין מה לעשות. לא, זה לא אני. כן. את לוקחת את מתן יותר מדי ברצינות. לא, לא ברצינות, אני פשוט ענה לו. כל הכבוד, אני אוהב, אני אוהב את הקאמבק, אני אוהב שהיא מחזירה לי, כאילו היא לא תהיה מורסת לי על גולון שנתיים, הכל מסתכל. אתה מטריף אותה, די. את לא, את כן, בואו נסיים. כן, סבבה. שר פיטנס, משהו מאוד מאוד מרגש, אותי מאוד מרגש. שר פיטנס מצפה לילד שלישי בפונדקאות, אחרי שבאמת התמודדה עם חיידק שסיכן את חיה, כולנו זוכרים את התקופה הזאת, והחליטה ללכת לתהליך של פונדקאות, וזה מרגש. ובעזרת השם, מאחלים לה לידה מוצלחת, טובה ובריאה. נכון. סבבה, רז, כי רז אמר דברים בפודקאסטים קודמים. לא, לפעמים אני מתבלבל במילותיי, וזה נותן הקשרים אחרים לגמרי, אבל זה לעולם לא יצא החוצה, אגב. נכון. אז לא חייבו להגיד את זה. מה אתה מתבלבל? קרן, אני אספר לך את הסיפור, כי זה מצחיק, אני אספר לך את הסיפור, שתייה. מישהי, לא נגיד מי, הייתה בהיריון, סבבה. אתה מספר מה אמרתי? כן, כן. אתה מוציא זה לאור. לא, לא, אני אספר כי חשוב להבין שאנחנו, יש דברים שאנחנו לא בכוונה. איך הפעילו לכם הרבה הריונות? אז להקשיב. אופה. מישהי הייתה בהיריון, זה סלבית, אני אפילו לא זוכר מי, לא משנה גם, וכל כך התרגשנו בשבילה, וקרן... אני זוכר מי זאת, כי היה סיפור לפני זה איתה. זהו. ואז דיברנו, ואז רז אמר, אז אנחנו מאחלים לה באמת שתהיה לה לידה שקטה, ואני אומר, אוו, תקשיבי, חוץ מרז, כל החדר, וואט דה פאק, והוא לא מבין מה קורה, הוא אומר, כן, וטובה, וכזה, אתה יודע מה זה, לידה שקטה, הוא כזה, לא. כי אני לא ידעתי מה זה, אתם צריכים להבין, זה מישהי שעשה הרבה רעש, עשתה הרבה רעש בעולם הבידור, ורציתי שיהיה לה לידה, כאילו שלא יציקו לה, כזה, ושיהיה שקט, ואז הבנתי את הביטוי, ומאז אני בוחר את מילותיי. תקשיבי, הוא אמר את זה, אני וקרן שסקים אחד על השני. כמובן שזה לא נכנס לפרק. ברור, הורדנו את זה. איזה גם הסברנו לרז מה זה לידה שקטה. היה עצירה שנייה. היה עצירה. הוא עוד לא... אז זהו, אז חשוב שתדעו שזה לא נכנס. יש ביטויים שאני צריך עוד ללמוד. אגב, לא ידעתי את הביטוי, פשוט אמרתי, אני רוצה... עד ששי תהיה בהיריון ואז הוא יבין את המושגים. אני, כן, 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 כן. תודה, תודה. תודה שאת מכינה אותי להיות הבא לפני שאני חושב על זה, זה מאוד חשוב. החיים שלי, השנה היא בהיריון. זה תחזית?
לגמרי. רומי יכולה לתת תחזיות, מה? רומי, את יכולה לתת תחזיות, את כל הכבוד. קודם כל, תציג כבר את הבת, כאילו, לא הבאתי את ההמצאה. אנחנו עובדים על זה, אנחנו עובדים. אתם יודעים שאני כאילו הכי לוחצת על גברים להוציא הבאות, ואתם מוציאים. כן? אתה מוציא את הבת השנה. הנה, חוצה חתונות לא שלך, זה מדהים. וואי, גם על שלי. רגע, את אומרת שהיא תהיה בהיריון השנה? כי אני לא יודע אם אני מוכן להיות אבא. אתה מוכן רצח. אתה מוכן. אוליבר עשה לך הכנה. אוליבר עשה לי טוב. אתה בין האנשים היחידים שיותר קטנים מני בגיל ויותר מוכנים מני באוכל. לא, מוכן, אני מוכן באמת. טוב, אז נדבר על המוכנות שלי ביום אחר. נלחץ, הוא נלחץ. שי, אם את רואה את זה כל דבר בזמן שלו. יו. היא מסתכלת כזה על המסך, זורקת. תציע כבר. כפר על שייקה, בוא נמשיך. היום בבוקר היה, זה לא נושא, זה היה באמת קונפליקט רציני, אתה לא יודע אם אתה ראית, שלחת את זה ישר בקבוצה. נכון. לא, איזה מעודכן אתה. אנחנו ממש מעודכנים. מה זה כתוב על הדף, הרגע זה עלה. הוגשה תלונה במשטרה נגד אסי ועדי בוזגלו, שמי שעדיין לא פתח את האינסטגרם, פייסבוק, בכל מקום אפשרי, הם עברו בבידוק, כמו שחוזרים מחול, במכס. ועצרו אותם במכס, כי לגיטימי שעצרו אותם במכס. עוצרים כל בן אדם שנראה במיוחד סלב, עצרו אותי גם במופה. עוצרים, כי לא, וגם לגמרי הייתי לבד, ואתה מכיר את זה שאתה מנסה כאילו להתנהג. זה הכי גרוע. ואתה כאילו הולך מהר, ואז הם מפחדים שאתה הולך ו בואי בואי הנה, בואי בואי בואי. לא, זה גם הכי לגיטימי, כאילו. הייתי לבד, ואני כולי, מה עשיתי? בקיצור, אז עצרו אותם במכס. כנראה שהיה שם איזה תיק של איזשהו מותג, והתחיל שם בלגן. ואיומים, ואת לא מכירה אותנו, וקופה, ודברים ש כן, התחילו שם, ואת לא מכירה אותנו, ודברים כאלה. וחשוב לנו מאוד להעלות את הנושאים האלה כאן, בנכסים לפינות, כי אנחנו אוהבים להסתכל על הדבר הזה, ופשוט להגיד למה קר פה כאילו אנחנו בפריזר? יש פה מסגן, אתה רוצה שיחבו לך את המסגן? אימאלה, כן, לגמרי. הנה, פשוט שחר, עוד לחיצה, עוד לחיצה? יפה. תודה רבה. יפה. בכל אופן, אני חושב, תקנו אותי אם אני טועה. אוקיי. גם ככה אנשים לא כזה אוהבים סלבריטאים, סבבה? נכון. לא אוהבים, אוקיי? וכל מקרה כזה, כל מקרה כזה של סלבריטי, לא משנה מי הוא, בוזגלו, לא בוזגלו, זה לא משנה, שמתפוצץ על נותן שירות כזה או אחר, כאילו, מי אתם חושבים שאתם, אתה מבין? מי אתם חושבים שאתם? שבאמת, את תבדקי מי יש לך עסק, כל מיני משפטים שנאמרים, שכאילו, מי את חושבת ש אגב, אני חושב שזה כל חטאם היחידי, שהם מדברים ככה, כי עוצרים אתכם. סבבה. כן. קחו שתי נשימות. אתם אזרחים כמונו. נכון שפעם אחרונה שטסתם לחול, עקפתם את כל התור וגם העליתם סטורי. שאלוהים יודע למה עשיתם את זה, כן? אלוהים אדירים. כאילו, אנשים עומדים 3 שעות בתור, והם תודה רבה להרקיע שנתנו לנו לעקוף את כל התור. כמה חוסר מודעות בבן אדם אחד, זה דבר ראשון. דבר שני, למה כל פעם שאתם טסים לחול יש סקנדל? תשארו בארץ. תשארו בארץ, אם כל פעם שאתם טסים לחול קורה בלגן, חלס, תשארו בארץ. אני לא מצליח להבין למה, אנשים רואים אותי עומד בתור נגיד. עכשיו, לקולנוע, סבבה, הלכתי לסרט, אני עומד בתור, מחכה לכרטיסים, ואנשים באים אליי בצחוק, אתה עומד בתור? כן, כי מי אני בכלל? אתה יודע שאני עמדתי בתור שלך. ואנשים היו בהזיה. אתה מבין? ועמדתי. נשבע לכם, המתן היה לו הופעה גדולה, נראה לי הופעה של היום הולדת שלו, זה היה באשדוד. זה היה באשדוד. באשדוד, והיה שם תור של חבר, וציינתי את עצמי בתור. כן, נכון, נכון. אמרתי, אני יכול לקוף אותך? זה סתם בצחוק למישהו. ועמדתי בתור, ושי ואולי אמרו לי, כאילו, רז, למה אתה עומד בתור? מה זאת אומרת? לא, מתן, אני עומד בתור, תקדם אותי. לא, אני עומד בתור. אני רוצה להגיד משפט שחשוב לי זה הגיוני שאנשים עומדים בתורים. אני רוצה להגיד משפט שחשוב לי שאנשים יפנימו. זה שהעבודה שלנו והקריירה שלנו היא פחות קשה ואינטנסיבית מבן אדם שעובד עכשיו בכל עבודה אחרת, לא הופך אותנו ליותר טובים ממנו. לגמרי. זה הופך אותנו לאנשים שבחרו מסלול קריירה לא, מסוים. לא, זה כן מביך לפעמים, כי כאילו אתה שומע את הלחשושים והמבטים, אבל לא משנה, כן. אתה יודע מה הבעיה? עידן עמדי אמר את זה, אגב עידן עמדי אמר, תכף נדבר עליו גם. הוא אמר שהוא שמח שאשתו, כל פעם שעולה לו, ראיתי. ראית את הרעיון הזה, הוא אומר, כל פעם שעולה לי, כל פעם שאני חושב שכאילו, למה שאני עמוד בתור, למה שאני עושה זה, הוא אומר, אשתי תמיד מנחיתה, אני אומר, תרגע. אתה אדם רק תעמוד בתור, כולם עומדים בתור. כי הוא אומר לה, תקשיבי, אנחנו עכשיו בתור, נגיד, לטוס לחול, אז הוא אומר לה כאילו, תקשיבי, אנחנו נפספס את הטיסה. בואי שנייה שירו שאני עידן עמדי, ויעבירו אותנו את כל הבידוק. היא אומרת לו, לא, אנחנו אנשים רגילים, ואנחנו נעמוד בתור. חמודה, יום. וזה הכל, והיא צודקת, וזה ה-state of mind. אז אני רוצה גם לדייק אותך, כי אמרת משהו ש על הקרקע. תודה רבה. אמרת משהו מאוד מדויק, אני רוצה להרחיב אותו, ושנייה לשנות, נקרא קונספציה של כל הדבר הזה. אתה מכיר את זה? קונספציה. באמת, אנשים לא מבינים, כי פה בישראל נהיה קטע. אנשים לא רוצים להיות זמרים, סטנדאפיסטים, יוצרי תוכן, הם רוצים להיות מפורסמים. אבל זה לא בישראל, זה בכל העולם. שנייה, אבל אני אומר, ואז הגבול מתשתש. זאת אומרת, אם אתה שחקן, אתה קם בבוקר,
מאוד מוקדם, והולך לעבוד. הפרסום הוא התוצר הנלווה של העבודה שלך. נכון. זאת אומרת, אנשים פה עובדים בלהיות מפורסמים, ואז, מה, הרי רוצים לתקבל את כל היתרונות של מפורסמים, כן. בלי באמת לייצר בדיוק. איזשהו ערך. בלי ערך. בלי ערך. עכשיו, יש לכל אחד עבודה. שזה קיים הערך הגדול, אגב. זאת אומרת, אם אתה דוגמן, ואתה דוגמן מצליח, אז אתה תקבל את הערכה עבור אותך דוגמן מצליח, אבל זה עדיין העבודה. תודה. כן, בכללים. אם אתה סטנדאפיסט, אם אתה סטנדאפיסט ואתה מצליח, אז אתה בסוף עובד, אתה כאילו מצליח בזכות העבודה שלך, לא בזכות היותך סתם מפורסם. עכשיו, זה מחבר בדיוק את הדבר הזה, שכאילו, בסוף אני מסתכל על רוב האנשים שהם מפורסמים ומדברים איך שהם מדברים, הם מפורסמים. כאילו, יש הרבה כוכבים, זאת אומרת, אני אומר לך עכשיו, אסי בוזגלו ועדי בוזגלו, שאני, אין לי איתם שום דבר רע, אגב. חלילה. למה הם מפורסמים? בגלל אח שלו. אתה אפילו לא זוכר שאסי היה בהישרדות. בוזגלוס. אסי היה בהישרדות בגלל לא, אח שלו. לא, זה התחיל מבוזגלוס. למה התחילה בוזגלוס? למה התחילה בוזגלוס? בגלל... מאור, כן, מאור. מאור חברים, בוזגלוס. הם שחקני כדורגל. נכון, זה המקצוע. זה המקצוע. לא, כבר לא, זה העניין. אוקיי, אבל אמרתי את זה שלי. נכון. הם שחקני כדורגל. זה כבר מזמן לא היה כאילו... צריך להבין מה המקצוע של בן אדם. אגב, אני מאוד שמח לראות גם אנשים שמתפוצצים בזכות האומנות שלהם, בזכות העבודה שלהם, כי זה מגיע. דה, לכל, אגב, לכל בן אדם, כל בן אדם שרואה את זה עכשיו בבית ויש לו איזה חלום וזה וזה, אני גם אתן את זה משהו. מתישהו תמיד יהיה את הקטע הזה שגם אתה תצליח, שגם אתה תתקדם, וזה זמנים, ולא כולם תמיד בטופ. אבל להשקיע בעבודה שלך, אל תחפשו להיות מפורסמים סתם. כן, זה מאוד עצוב. וזה התוכניות הריאליטי גם לימדו אותנו. זה נכון, זה מאוד עצוב. זה התחיל בריאליטי כישרון, וזה עבר לפשוט ריאליטי. פשוט ריאליטי. בוא נפרסם סתם אנשים. כאילו זה התחיל במי שר הכי טוב, מי רוקד הכי טוב, מי וואטאבר. ואז זה הפך לכאילו, כאילו אמרו בתעשייה... מי רב הכי טוב. כן, בדיוק. אמרו בתעשייה, למה אנחנו חפשים אנשים כישרון? מי מעשן סיגריה בצורה יפה ככה למצלמה בעצבים? בוא נביא אנשים לתוך בית, נגרום להם לריב אחד עם השני, וחלק מהם יהיו סלבס אחרי זה, לאיזה 25 דקות. יאללה, סבבה. הקטע שפעם זה גם היה מצחיק, כאילו, עכשיו זה רק ריבים. בכי. זה רק מירב הכי טוב, כן, כאילו. כן, ריבים ובכי. כן. פעם זה באמת היה, דיברנו היה על זה. היה מצחיק. יוסי בובליל וכאלה, היה צרחות. קוטי, היו פרקים, קוטי. קוטי, היה פרקות, קוטי תקשיב, זה. היו דברים, היית רואה, היית בוכה מצחוק. בוכה. זה היה רץ, כאילו, זה עכשיו רץ בטיקטוק. כי ברור. כי העונות האחרונות של אח הגדול, אין הומור. הם הלכו 200% על הבכי והריבים. כי אומרים, טוב, זה מביא רייטינג. אבל איפה הצחוקים? איפה הדחקות? כי זה בסוף מה שאתה מצפה לראות מהאנשים שנכנסים לאותו בית, שאין להם, שהם לא במקצוע שלהם. כן. היה גם איזה עונה שהביאו שחקן שעשה להם בלגן, שזה גם ממש ממש אהבתי. שהכניסו איזה דמות מההתחלה ונתנו לה תפקידים. בח הגדול? כן, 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 זה היה מגניב. שכחתי איך קוראים לו בחור חמוד. טוב, ביום שישי תתקבל ההחלטה בהג. בית הדין הצודק ביותר. Oh my god, אני כל כך במתח. מה הם יכריעו? בתביעה של דרום אפריקה? כן. נגד ישראל. יפה. כמה מילים על דרום אפריקה? מכיר, מכיר. כמה מילים על דרום אפריקה? אפשר כמה מילים על... למי שלא מכיר את דרום אפריקה, זאת המדינה הכי פחזבל שקיימת כמעט בעולם, סבבה? כל מי שנולד בדרום אפריקה מחפש דרכים לברוח בדרום אפריקה, כי הם פח של חרה, אין מה לעשות. אנחנו מדברים על המדינה, לא על האזרחים. המדינה, כמובן. עכשיו, דרום אפריקה התחילה כאפרטהייד מוחלט, זאת אומרת, מה זה אפרטהייד מוחלט? שחורים לא יכולים להיות באותם בתי חולים כמו לבנים, שחורים לא לומדים באותם בתי ספר כמו לבנים, אסור להם ללכת באותו צד במדרכה, אוקיי? מדינה לגיטימית. חד משמעית. היא תובעת אותנו בגלל שהיא כאילו כל כך מדהימה. ועכשיו מה שקורה, זה הלך כל כך לצד השני, שהיום הקהילה השחורה בדרום אפריקה, דחקה את הלבנים ממש לכאילו פחונים. הם ממש עשו הפרדה מוחלטת, יש הצהרות שלמות שהם קוראים לרצוח את החקלאי הלבן, אני ראיתי את זה, אני הייתי בהלם. אז הם עדיין ממשיכים. הם רק הפוך. הפוך. הם הלכו ממש לצד השני, אוקיי? אוקיי. וזה, אתה יודע שדרום אפריקה קיבלה תרומה, תרומה אני עושה בגרשיים באוויר, של 13 מיליארד דולר. ממי? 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 קטר. מי קטר. יפה מאוד. ומי תיווך את העסקה הזאת? חמאס, ראשי החמאס. אוקיי. אימאלה, אימאלה. חאלד משעל וכל החבר'ה, אוקיי, וכל הגנג, אוקיי, ראשי החמאס, ואז אנשים לא מבינים למה הם טובים את ישראל, כי הסיבה שיש להם כסף, זה בגלל החמאס, 40%. אבל הייתה איזה ישראלית שממש עשתה בדרום אפריקה, זה דרום אפריקה? בחורה ישראלית, חזקה מאוד, שקימה שם בתים ובתי חולים, אני לא יודע, אני לא יודע. 40%. אני אבדוק את זה ואני אגיד לכם הפעם. 40% מהתושבים בדרום אפריקה, באזור 40%, בין 30 ל-40% מובטלים. כן. אתה יודע מה זה אומר? לא, יש שם עוני גם. זה עוני מטורף. אני זוכר שחבר מהישיבה שלמדנו, המשפחה שלו גרה בדרום אפריקה, והוא אמר לי, באופן מוחלט, מי שהיה בדרום אפריקה יודע, אני פשוט לא הייתי, הוא סיפר לי, כי המשפחה שלו גרה שם, הוא אמר לי, לא עוצרים באדומים, ברמזור.
אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, כי אם אתה עוצר באדום, יכולים לשדוד לך את הרכב. לגיטימי. אתה עוצר ברמזור, מישהו יצא החוצה עם נשק או מחצה, פשוט, פשוט מוודאים שהצומת פנויה, ונוסעים. מהמם, היה אמור להיות לי צילומים שם עכשיו חודש שבוע. אה, באמת? איזה יופי. למה שאת תסי? אימאלה, לא התקבלתי. אה, לא? איך לא מתקבלים? אני החלטתי שאני לא הולכת. אני לא הולכת לדומה. אני לא הולכת והתקבלתי בפרנסי בגלל המשפט. יפה מאוד. לא התקבלתי, אהובים שלי. אז כן, אז דרום אפריקה, המדינה פח של חרה הזאת, תובעת את מדינת ישראל על אפרטהייד ורצח עם. וההתבטאות שדיברנו של אייל גולן וקובי פרץ. הכי חשוב זה מודעות עצמית. מודעות עצמית זה הכי חשוב. זה כמו שתיתן למישהו סטירה, הוא התווה אותך והשופט זה ג'פרי דאמר. זה פחות או יותר, כאילו, ההשוואה שאני יכולה להגיד. ג'פרי דאמר יושב שם, תקשיב, זה לא בסדר. שומע אתה, אכלת בני אדם, יא פח שלך, על מה אתה מדבר? אז זה פחות או יותר ההשוואה שיש לי. את רואה את מתן מחייך? את רואה את מתן מחייך? בואי תראי אותו לא מחייך. לא, לא. לא, קצת כועסי. לא, לא, לא. אני גם ממש כעסתי שכתבתי את זה. מתן, שים לב, לוחמים... בחיים לא. לוחמים שיצאו מעזה נשפטו על תספורת ואובדן ציוד וקיבלו כנסות של מאות שקלים. אני לא מאמינה שזה קרה. אנחנו כמובן צוחקים, זה הדבר הכי לא מצחיק שיש. אני אתחיל ואומר... שאני יכול להבין את מה שעומד מאחורי זה, כי עדיין במלחמה חשוב לשמור על סוג מסוים של משמעת. אוקיי. אי אפשר שזה יהיה שכונה. על כסף? כשהוא מתחיל ככה זה הכי מפחיד. אי אפשר שיהיה שכונה, גם במיוחד במלחמה, אי אפשר שיהיה שכונה, כי זה דווקא שמסכנים חיי אדם, חשוב שתהיה משמעת ואיזה. זה באמת, זה, אני מאמין שדיברת על זה בנוגע לציוד. זהו, כן. אם זה נאמר, למה לעשות דבר כזה? מה אתם עושים? אנשים היו בעזה, הדבר האחרון שאתם אומרים זה לקחת מהם כסף, אוקיי? לקחת מהם כסף זה הדבר הכי בושה וחרפה שיכול להיות. אנשים גם ככה הפסידו מאות, וגם לעלות עכשיו אלפי שקלים, בדיוק. אני רק רוצה להגיד שזה ביזיון. אני לא מאמין שכתבתי את זה. אני לא מאמין שזה חלק מהנושאים. בעולם האמיתי. אני באמת, באמת יש דברים שאני כל כך... אני לא עליתי משפט מעולם. בסדר, זה כיף. איזה קשה להיות אישה יפה, אימא. וואו, איזה קשה להיות חיילת יפה. קודם כל הייתי ממושמעת, אז לא היה לי כמשפט. נו. ולא היה לי מפקד, היה לי מפקדת. נו. ולא, עלתה אותי משפט על כלום, כי לא עשיתי כלום. האמת היא שבנות הן ממש ממושמעות בצבא, אבל רגע, שנייה, רוצה להתרכז בדבר ההזוי הזה שקראנו פה עכשיו. בושה וחרפה. מחדל. באמת, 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 שמישהו שם יתאפס בכל המערכת הזאת וזה פשוט הזה, אני לא יודע איך להגיב לזה, זה הזיה, זה הזיה, זה מעצבן, זה מקומם, ואני מקווה שמי ששפט את החיילים האלה, ישפט. אני חושב שמשפט הוא במקום, אני אגיד את משהו, חשוב לי, כן, לא, אבל לא על כסף. משפט הוא במקום, כנס כספי, לא במקום. בשום צורה. לא בסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. לא בסיטואציה שאנחנו נמצאים בה. אין בעיה לעלות משפט, כי אלה החוקים של הצבא, אתה בצבא בסופו של דבר. אתה עם מסכת. לא, יש משהו. איפה הם הסתפרו? רגע, חברים, איפה הם הסתפרו? בסדר, אחי, הקימו פיצריות בח'אן יונס. אני מאמין שיש ספרים גם, אבל זה לא משנה. זה לא משנה. המשפט הוא במקום, באיזשהו דין משמעתי, בגלל שאתה בצבא. על אובדן ציוד, כן. הם צריכים לקבל תוספת כסף. אה, יאללה, הוא מסופר כמו שריקה, 500. על אובדן ציוד זה גיוני, אבל לא כנס של כסף. בשום צורה. הייתי מביא להם כסף. מעלה אותו משפט, אומר לו, אתחי, אתה לא מסופר כמו שצריך. אני גוזר עליך. כ 500 שקל. בדיוק. לך תסתפר. תאכל גם משהו. כן. תאכל גם משהו. ותקנה ציוד באיזה חנות. זה המשפט שהייתי עושה. זה המשפט שהייתי עושה. לך תסתפר מיד, הנה כסף לתספור. אני לך לספר אותם, וואי. את ספרית? האמת שאני ספרת טוב. את מספרת נשים או גברים? הייתי מספרת את אבא שלי פעם. מה, אני עושה דירוג קטלני? עכשיו אני מבין. עכשיו אני מבין. אני עושה דירוג מטורף. עכשיו אני מבין. כן. עכשיו הכל מתחבר. מה מתחבר לך? התספורת. אני בטח שהיא כועסת. התספורת. אוקיי, אתה לא קלטת. את התספורת שדירגת את המשהו, איך הוא הסתפר? לא. לא, לא קלטת. התספורת של ברק, שאין טלטלים. אה, הטלטלה של ברק. זה לא קשור אלייך, אבל זה לא קשור אלייך. לא, לא, לא. טוב, בסדר. לא לוקחת על זה קרדיט. יש פה נושא שאני שמח שאת פה. זה שאני קוראת לך מהדף. את יכולה בכיף, זה דף שלי, ואני כתבתי את זה, אני זוכר הכל. בעקבות המצב, האמת היא שראיתי את זה, תמיד הרגשתי את זה, אני עושה כזה בילדאפ וזה, אבל תמיד הרגשתי שזה משהו מוזר לי, אבל עידן תלמור העלה סטורי שמדייק את כל המחשבות שלי. עידן, חבר טוב, באמת יוצר תוכן שהיה מתעסק בעוד המון המון דברים. על הקטע הזה שהיה את האסון הנוראי, הנוראי הנוראי, אני באמת, 24 לוחמים שנרצחו במלחמה, גם באסון המוקשים והבניין וגם בטנק שהיה סמוך,
אגב, היה את הקטע הזה שהראו לוחם לוחם, ואני פשוט ישבתי ככה מול הטלוויזיה, וזה היה לי קשה, אבל אני אמרתי, אני לא עוצר לשנייה לראות את זה. זה לא נגמר. אני חייב להכיר אותם. והיה לי קשה, ואמרתי, אתה לא מכבד את זה. אתה לא קם. כאילו, במנטל... היה שם רגעים קשים, ובאמת זה היה יום קשה, אני מניח, לכל עם ישראל. אבל היה את כל התגובות של הסלבס לדבר הזה, ועידן הגיב על זה שבאמת כל ערוצי הבידור, עמודי הבידור, מתחילים לצטט את הסלבס על איך הם מרגישים עם האסון הנורא, והוא אמר, חלס עם הדבר הטיפשי הזה. זה בסדר, גם כל המשפיענים וכל הכוכבי רשת או whatever, יכולים להגיב, וזה טוב שהם עושים את זה, כי הם בסוף מוציאים את זה החוצה לעולם. אבל לבוא ולצטט את זה ולהפוך את זה לאיזשהו אירוע שכל אחד מגיב ונותן את הפידבק שלו, הוא אמר, אני אשמח לראות את ההורים, שיצטטו את ההורים, שיצטטו את המשפחות, שיצטטו את החיילים שנלחמים איתם, ולא את מה המשפיענית הזאת או אחרת חושבת על המאורע. זה יכול להרוג אותי. כי זה לא מעניין, סליחה, זה זכותם, אגב, כולם בני אדם, לכולם כואב, אני לא... למה ציטטו אותי? אבל זה בסוף מה שקורה, אבל זה בסוף מה שקורה. כאילו צריך להבין, בסוף בתעשייה הזאת, הרצון כל הזמן שיחשפו אותך ושישתפו אותך, ולפעמים כאילו זה הופך להיות, עכשיו, זה לא אירוע כיפי, שכאילו איך אתה מגיב על השחייה של נועה או נטה באורוויזיון, זה אסון שמשפחות נהרסו בגלל הדבר הזה, זה לא מופע בידור בשום צורה. אני חושב שאנחנו אומרים את זה, קודם כל אני מסכים איתך לחלוטין, אני חושב שאנחנו אומרים את זה באופן די עקבי, בכמעט 100 פרקים שאנחנו עושים, ואנחנו נגיד את זה שוב, בכל פרק גם אנחנו נגיד אם צריך. הדעה שלכם לא מעניינת אף אחד חוץ מאותכם. זה שמעלים אתכם בדפי בידור כי חסר להם אייטמים, לא הופך את הדעה שלכם לחשובה ורלוונטית לנושא. לא מעניין לי את התחת מה זאת או זה אמרו, כי זה גורם לי להרגיש, זה לא מעניין. אנשים נהרגים בעזה, אנשים נלחמים על המדינה, מה דעתך בתור יוצר תוכן על הדבר הזה, ואיך אתה מרגיש לגבי זה? שמור לפאקין עצמך, כי רוב הזמן, 90% מהזמן, אתה צריך לסתום את הפה. אבל זה גם טוב להעלות את המודעות. אין בעיה להעלות את המודעות. יש מספיק מודעות לדבר הזה, מה הבעיה שלי? לא עכשיו מגילות מה אתה חושב על זה? אני לא חושב שהבעיה אצל המשפיענים, אני לא חושב שהבעיה אצל המשפיענים, הבעיה אצל עמודי הבידור, הבעיה אצל עמודי הבידור שהם מעגדים את זה. הבעיה שלי לא שומרים את דעתם, תגידו דעתכם, אתם משפיענים, תגידו דעתכם, זאת לא הבעיה שלי, הבעיה שלי זה שהם הופכים את הטרגדיה הזאת, אליהם. זה כאילו, אני מבין שקרה משהו נורא, ממש ממש נוראי, אל תשכחו שגם אני קיים בעולם. בוא נסתכל עליי רגע, ונראה מה אני. זהו. תלוי מי ואיך. זהו, אז כאילו רוב האנשים שעושים את זה... לא להכליל פה. לא, אנחנו ממש לא מכלילים. אני אומר רוב. תראה, אני גם לא מאשים את המשפיענים, ואת זה, אני חושב שאחד מהמלחמות הגדולות ביותר שקורות, זה באמת המלחמה על ההסברה, ויש המון המון משפיענים, שראיתי גם אותך עושה סרטון עם נפגעים של הנובה, נכון? נפגעים, ועשיתי סרטון הסברה באנגלית. סרטון הסברה באנגלית? כן, כן. היא שלחה לי אותו וישר אמרתי לה, אני לא מבין אנגלית. לא, יש לי קטע עם מתן עם אנגלית. נכון, שלחתי לו שיעלל. כן. שלחי לי גם, רוצה לראות. אז אני מאוד בעד הדבר הזה, הבא שלי לא, אם לא עם המשפיענים, ומבחינתי שימשיכו להגיד את הדעה שלהם, מי שרוצה לעקוב אחריהם ואכפת לו, בכיף, באהבה. הבא שלי דווקא עם עמודי הבידור, שופכים את זה, באיך שהם מציגים את זה, באיך שהם מציגים את זה, למופע איך הסלבס הרגישו. כן. זאת הבעיה. זה מה שהיה, זה מה שהיה בזה. זאת הבעיה. המופע הזה, שרואים את התמונות היפות ביותר של הסלבס למטה, עם הציטוטים, וזה תמיד אותם ציטוטים רק עם מילים אחרות, כי כל אחד מעתיק מהאחר, איך הוא כתב את זה, ולראות איך הם מגיבים לדבר הזה. עשו כתבה. אז היה מבחינתי. אז היה לגמרי. עשו כתבה שלמה, לא יודע אם ראיתם אותה, זה היה אחד הבושות וחרפות הכי גדולות ששמעתי וראיתי בחיים שלי. עשו כתבה, literally, איפה היו הסלבס בשביעי באוקטובר? לא נכון. כן. אה, ראיתי את זה, ראיתי. לא נכון. כן. לא... אני ראיתי את זה ואני לא האמנתי במה אני צופה. לקחו מלא מלא סלבס ושאלו אותם, איפה אתם הייתם בשביעי באוקטובר? איך אתם חוויתם את השביעי לאוקטובר? לא, זה לא אמיתי, זה אמיתי. וזה הכי קרוב שהגעתי לנפץ את הטלפון בתקופה האחרונה. כן. כאילו, אני בעמדה בחברון, סבבה? בעמדה בחברון, כל ההופעות שלי התבטלו או נדחו, אוקיי? אני פאקינג... כל שנים חמישי יש פריצות לגדר, ירי, בלגן עם ניסיונות רצח. אני מסתכל בטלפון, והכתבה שקופצת לי זה, איפה פנינה רוזנבלום הייתה בשביל אוקטובר? ספרי לנו על התחושות. אני מתעצבן באמת. אני באמת מתעצבן. אתה מבין על מה אני מדבר איתך, אחי? אני באמת מתעצבן. אני, אתה יודע שהיה לי תקווה, אני לא אכליל, רומי פה לא אוהבת הכללות, קלטתי את זה כבר, אבל היה לי תקווה במדינה, בשמיני באוקטובר.
בשביעי באוקטובר, כולנו... בהקשר שפתאום ראיתי את האלף אחדות. החמלים שנפתחו יום אחרי. יום אחרי נפתחו מאות חמלים. אנשים טובים. האחדות שהיה בהם. לא היה פוליטיקה בשביל... אין עליהם עכשיו גם מגייסים כספים לחמל של ענבל, זה גם חשוב להגיד. אני גם הייתי שם באמוק בהתחלה. לא, אז עכשיו יש ביקוש, יש חוסרים בצבא, אז החמל של ענבל עוזר. אז מדהים, אז נפתחו חמלים, והיה אחדות, ואף אחד לא יעז לדבר על פוליטיקה. לא יעז לדבר על פוליטיקה, לא יעז לדבר נגד מדינת ישראל. אבל זה גם לא הזמן. לא, זה גם עכשיו לא הזמן. לגמרי, אני לא מבינה למה זה קורה. בשמיני לאוקטובר היה לי תקווה. ואז, לאט לאט, כמו מדינה ששוכחת את ההיסטוריה שלה, פעם אחר פעם, אנחנו נמצאים, כמה? 4 חודשים אחרי האירוע? 110 יום. 110 ימים. וזה חוזר לטמטום מוחלט, שפשוט מביך אותי. מביך. אם עוד מישהו יחסום את האלון, אני פאקינג יאבד את זה, אני חייב להגיד את זה. אם עוד קבוצה, לא משנה איפה היא על הספקטרום הפוליטי, תחסום את איילון, אני אאבד את זה. תפסיקו לחסום את איילון. גם משפחות החטופים? אחי, זה לא קשור למשפחות החטופים. לא קשור. זה לא קשור. והם אמרו את זה, וזה מה שהרתיח לי את הדם. הם אמרו, תופסים עלינו טרמפ, וחוסמים את איילון. נכון. זה לא אנחנו. אנחנו לא עושים דברים כאלה. אנחנו לא רוצים לשבש את המדינה. אנחנו נפגין מול בית ראש הממשלה, אנחנו נפגין איפה שצריך, נחסום את הכניסה של המסעיות לעזה. מקצוענים. מדהים. מדהים. אנחנו לא נחסום את איילון, וזה שפעילים פוליטיים כאלה או אחרים תופסים טרמפ על הכאב של משפחות החטופים כדי לחסום את איילון ולשבש את התנועה במדינה, תתביישו לכם, אתם בושה וחרפה וגועל נפש, ואנחנו שוכחים מה היה פה לפני 7 באוקטובר. הכל מוצש, הפאקינג כאב ראש וכאב נפש הזה שהם חנקו פה את המדינה. סבבה, כל מוצש חנקו את המדינה למוות. ומה אמרו, וזה לא אני אמרתי, מה אמרו החבר'ה של החמאס? הם אמרו, אנחנו ראיתם שהמדינה שלכם מפולגת וחלשה, והיינו אמורים לעשות את זה בזמן אחר, בתיאום עם החיזבאללה מהצפון, נכון. והחלטנו לעשות את זה בשמחת תורה, כי ראינו שאתם במקום כל כך נמוך ומפולג. אז להחזיר את ההפגנות האלה, אגב שחמאס אמרו את זה. לא, בזמן שחיילים נלחמים. זה גם כן, זה גם הכי, זה כאילו להיות מנותק מהמציאות. אנחנו באמצע מלחמה, מה זה? כן, אגב, מי שלא יודע, אנחנו במלחמה. מה הקשר? מהפודקאסט תחת מלחמה, אנחנו תחת מלחמה. להסיט אנשים נגד הממשלה, וכאילו זה לא משנה למי. מטורף. בזמן כזה, כאילו, אנשים מקבלים בבית. טוב, אז בוא נדבר קצת על דברים חיוביים. יאללה, כדאי, חלאס. ין, חנקת אותי, האמת. כי יש אדם אחד שאני, אני חושב, הפכתי להיות המעריץ הכי גדול שלו. יו. די, רז, תודה. תודה רבה. תמצאו לי בעל כזה, בסדר? סגור. תמצאו לי. עידן עמדי. שאגב, פינת הרמות, פינת עמדי. פינת עמדי. אבל באמת... אני ראיתי את זה היום ברק בבוקר, כי באמת חיפשתי את כל הדברים, אני לא הרבה באינסטגרם. זה בן אדם אני נחת. אתן לך ציטוט מאוד מאוד חזק מההצהרה שלו, שסוף סוף הצהרה של מישהו שבא לי לשמוע. שאנחנו רוצים לשמוע מה הוא חושב. בא לי לשמוע אותו. כן, תודה. אני חושב שכל המדינה רוצה לשמוע אותו, בן אדם, אומן, שעזב הכל, הלך להילחם בחוד, נפצע, ואותו אני רוצה לשמוע. ו... לא מפתיע למה אני רוצה לשמוע אותו, כי גם מה שיש לו להגיד הם דברי טעם. אז הוא אמר שהוא ישוב לשיר, לשחק, ליצור, וגם אם אלוהים ייתן לו כוח, הוא גם ימשיך לשוב להילחם למען המדינה שלו, וסיים ב... סליחה אמא, הוא מצטער אמא. גמורה ממנו. אני גמורה ממנו, גמורה. גמורה ומרוסקת. אפשר שכל המדינה תהיה עידן עמדי? אלוואי. מלא עידן עמדים? מלא עידן עמדים. אתה מבין למה אני לא מוצאת חתן? כי עידן עמדי תפוס. עידן עמדי תפוס. יואו, יואו, יואו. עידן עמדי באמת. זה בן אדם. נכון, אתה יודע, אני רואה אותו קצת ואני קצת מתבייש בעצמי. אני מניח שיש הרבה אנשים שמרגישים ככה. כאילו, וואו. וואו, איזה כוחות. לא, אני גם אומרת, איך אנחנו מתעסקים בפח של חרה, והבן אדם הזה כאילו... הוא יצא עכשיו מלחימה. לא רק הוא, כן, אבל כאילו הוא דוגמה לכל אלה ש... דוגמה לכל אלה שככה. כן, בגלל שאנחנו מכירים אותו ספציפית, הוא דוגמה לכל כך הרבה אנשים, אימא להם, מדהימים. מטורף. זו הזדמנות טובה להגיד תודה לכל החיילים שלנו. תודה רבה. לכל האנשים שבעורף, לכל המשפחות שבבית.
שלא ישנות, נשות המילואימניקים. נשות המילואימניקים. והילדים של המילואימניקים, וכל המשפחות, זה באמת, זה פשוט מטורף. בני זוג של מילואימניקיות, בני זוג של מילואימניקים. נכון, מילואימניקיות, יש מלא לוחמות. מלא. יש מלא לוחמות. מלא לוחמות. מטורפות. זה באמת הזמן, באמת להודות לכולם. אני חושב שקצת מדלגים על מילואימניקיות. נכון. וזה מפריע לי מאוד ברמה האישית. כי הדיבור הוא מילואימניקים, מילואימניקים, מילואימניקים. הופעתי לחיילים, אז הביאו לי סטיקרים שהם הכינו, גם אני מילואימניק, גם אני בת זוג של מילואימניק, אני זה, ואני אומר, איפה מילואימניקית? אז בוא נעשה קמפיין, אני בן זוג של מילואימניקית. כן, יפה, זה קמפיין הפצצה. בן זוג של מילואימניקית. מתן, איזה פמיניסטית. אני הכי פמיניסט שיש. לא, אנחנו פה מאוד שוויונים. אנחנו מאוד שוויונים. שצריך להגיד, אומרים, אין פה מה. צריך להגיד, אומרים. אז באמת, ואחד מהדברים שבאמת היה לי מאוד מאוד קשה, אני לוקח את זה כדוגמה קשה, אבל נעשה מזה טוב, מישהי שאחד שבעלה במלחמה, או הילד שלה, אני לא מדייק בדברים, כי זה לא הדבר הקריטי, רשמה פתק על הדלת, ראיתם את זה? בבקשה לא לדפוק. לא משנה מה אתה צריך, אם אתה שליח או לא, אל תדפוק בדלת, תתקשר. כן. אנשים מפחדים מהדפיקה הזאת, ואם יש לכם שכן, שכנה, מישהו שאתם יודעים שלוקח חלק במלחמה הזאת, תשאלו מה שלומם, תבדקו, תחבקו, תעצפו, החרדה שהם נמצאים בה, היא באמת, זה הפחד הכי גדול, לאבד את היקרים, זה מטורף, ואני ראיתי את הפתק הזה, ופה קיבלתי אגרוף, אתה מכיר את זה שאתה רואה משהו, ומקבל אגרוף, ואתה אומר, אתה יודע, לכתוב פתק הזה, זה להיות בשיא החרדה ובשיא הפחד, שבאמת אני לא מאחל לאף אחד. אני, אתה צודק, אני אגיד משהו אחרון בנושא, ואז אני רוצה שנסיים את הפודקאסט באווירה טובה, כי די. כן, אל תדאג, יש פה. למה, נגמר, לא הבנתי. יש פה, עוד מעט. הרבה אווירות טובות. אני כשהייתי בחברון, והתארחתי אצל דוד שלי, הוא המ"פ שלי בסופו של דבר, ואמר, תתארח אצלי בבית, וכשבאתי לשים את הדברים, אז ראיתי על הדלת שלהם של הבית, יש כזה, היה כזה שלט חמוד, כאן גרה משפחה גיבורה, שמשרתים במילואים, ואמרתי, בוא, איזה מתוק זה, איזה יופי. ואז קלטתי שזה כאילו על כל הבתים של החבר'ה בקירת ארבע, כי כולם התגייסו למילואים. כאילו כל בית שאתה הולך, הלכתי, עשינו זה, הלכנו לבית ההוא, הלכנו להביא משהו מפה. אחי, כל דלת של כל בית, כאן גרה משפחה גיבורה, כי כולם, אחי. זה משהו מקסים בעיניי, שאני לקח לי זמן ככה להקל אותו, אבל רציתי לשים על הדלת שלי בחולון גם. אגב. שדורי יש שם שותף לי, כאן גר בן זוג. יש לי רעיון ממש מגניב. יש לי רעיון ממש מגניב. מה? אולי, המדינה היקרה שלנו, על כל בית כזה, שיש שם מילואימניק ומשרת וחייל ולוחם, אולי יבטלו את הארנונה חשמל מים. וואו, בטח, בוודאי. רוצים לעלות עכשיו את הניסים האהוב שלי. איזה רעיון מגניב. אולי הבית הזה, שממנו כרגע גיבור נלחם, והמשפחה שם, אך דמיוני לחלוטין. סתם, זורק רעיון. וואו, זורק. יפה. תקשיב טוב, אני חזרתי. תעלים את המיסים. אני חזרתי אחרי חודשיים וחצי במילואים, אחי, כי היה לי פתק על הדלת, למה לא שילמת ועד בית, אחי? אתה מדבר איתי על ארנונה. למה? היה פתק על הדלת, נא לשלם ועד בית. אני הסתכלתי לראותי, מה? וכן, על חודשים זה וזה, חודשים ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, לא שילמת ועד בית. אחי, תשמע, אני פאקי, ניבנתי את זה. אחרי זה שולח לי הודעה גם, הבחור של הוועד בית שולח לי הודעה בוואטסאפ. מה קורה עם הוועד בית? אמרתי לו, שמע, אני בחברון, אחי. אתה יכול להניח לי, לא ידעתי, לא, סליחה, אני מצטער. כאילו, הוא פתאום נפל לו הסימון שכאילו, אתה רצינית עכשיו? לא מספיק, אני משלם שכירות 3 חודשים סתם. אני לא נמצא בבית. עזוב את זה, אני צריך לשלם שכירות כבר לדוד שלי, כי אני גר אצלו בבית. ועד בית, בשביל שפט לשים אורות כחולים בגינה, על זה אתה בא אליי, אני? וואי, זה היה, אימא לב. אז גם ועד בית, אני מוסיף את זה לרעיון שלי. אימא לב, וואו. תספגו את הפאקינג ועד בית, יחרות. טוב. בסדר, הוא לא שומע את הפודקאסט, הכל טוב. בשל תמיכה בישראל, דני לוי, הסטייליסטית של קים קרדשיאן, עלולה לאבד את עבודתה בעקבות החששות של קריס ג'נר. זו הבת זוג של בן-אל? כן. אוקיי, סבבה, אני סגור, אני רק רוצה לראות שזה אותם אנשים. כן, נקווה שזה לא יקרה. אין יותר מדי מה להרחיב על הדבר הזה. הרבה אנשים נפגעים בגלל הדעה והאהבה שלהם לישראל, עולם אנטישמי. כן. ככה אנחנו חיים. נקווה שזה לא יקרה, ושהיוצרות יתהפכו. עומר אדם,
שהוא יכיר הפודקאסט שלנו. חיים שלנו, אומר. אבל... הפילנטרופ הידוע. הוא גם קיבל פרס, ובאמת היה לו חשוב בפוסט להגיד שזה הפרס לא רק שלו, אלא של כל המתנדבים. כן, אומר. סבור פעלה. זה אומר. הוא דוגמה, הוא דוגמה לבן אדם. אתם רוצים לשמוע שנפל איתי בבית בשומר חומות. נכון. אומר היה... פול אין כאילו בלעזור לי, עזר לי למצוא דירה להיות בחודשיים, כאילו, כשמשפצים לנו את הבית. הוא לא אמר את זה, הוא גם לא עשה את זה בפוסט. כן. הוא פשוט עשה. אנחנו ראינו פוסט בישראל וידור וגיא פינס על הדבר הזה. כי הוא פשוט עושה. כי זה אומר. כי הוא בא לעזור בשביל לעזור. זה אומר. זה למה אני מעריץ את האיש הזה. עושה, בלי לבלבל את השכל, אחי, פשוט עושה. הסיבה שהוא פרסם. אני יכולה להגיד שאומר באמת עזר לי. בהרבה דברים כאילו, בלי תמורה. בלי תמורה, אין, זה בן אדם. דוגמה ומופת. והסיבה שהוא פרסם את החמל הזה לחיילים של המוניות, הוא פרסם את זה כדי שחיילים ידעו. נכון. שקיים את האופציה, אתה מבין? נו, בסדר. הוא לא פרסם את זה כדי, תראו, אני תורם. אבל זה לא הטיפוס שהוא. אתה מבין? הוא פרסם את זה כדי שחיילים שקרויים. כל המשפחה שלהם, כל המשפחה זה אנשים. כן, כל המשפחה, זה לא רק, אומר, יש את כל המשפחה. זה חינוך לאהבת הארץ ולעזור לאנשים שצריכים עזרה. אז תודה. אתה גם יכיר הפודקאסט מלבד כל הפרסים שתקבל, ונקווה שתקבל עוד. ועכשיו, יש נושאים של מאזינים. בכל יום ראשון, המאזינים שלנו, שולחים לשחר שלנו, באינסטגרם של עוד יותר, כל מה שבא להם שנדבר עליו, לפעמים זה נושאים, לפעמים זה בקשות, לפעמים זה סתם דברים מוזרים שהם כותבים שם, אבל אנחנו מקבלים הכל באהבה, ואנחנו מדברים על זה. ולשאלה שנשאלת פה, היא, האם לרז לא מפריע שמתן מתארך בפודקאסטים אחרים? מה את חושבת? שחקנים מסריחים. האמת, אתה צריך להחתים אותו על חוזה בלעדיות. שומעת? אני בעד, אני בעד שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. סתם, אני צוחקת. אני חושב שהפודקאסט הזה מצליח בגלל שהוא הכיף שלנו ולא החובה שלנו. וואי, אל תצעק עליי. אני חושב שאם הוא מתי נשתתף בעוד פודקאסט אחד, אני אחליף אותו. אני מחליפה את זה. אני חושבת שככה וככה וככה, ואני חושבת שאתה, אל תצעק עליי. יואו, אני סתם אמרתי את זה. אל תרים את הטון שלך. באמת שלא מפריע לי. לא מפריע לי. כי... למה אתה לא מתארח בפודקאסטים אחרים? התארחתי עכשיו לא מזמן, פעם אחת בפודקאסט של אני הנוער. אתה רוצה שאני אפתח פודקאסט ותתארח? אין לי בעיה להתארח בפודקאסטים, אני פשוט עשיתי פודקאסט שאותי מעניין ליצור. אני יוצר. לא, אני לא מישהו שבא להביע את הדעה שלו על דברים, זה לא מעניין. אתה יודע שכאילו, מה זה נוח לי שאין? נוח לי שאין. זה עושה רעש. זה עושה איזה, כן. אבל חשוב להדגיש שנכנסים לפינות, זה הבית. זה הבית. זה, אנחנו תמיד חוזרים לזה, זה העוגן היחידי שלי בשבוע, הכל משתנה. הכל משתנה. זה העוגן היחידי בשבוע, שהוא בנקר, ולא משנה, מזמינים אותי מה שזה. יש פה קינה? יש פה קינה, מלחמות, בין הפודקאסטים. גל זהבי יודע מי הפודקאסט הכי טוב. נכון, הוא יודע. גם ליאל, שבזכותה אנחנו פה, יודעת מי הפודקאסט הכי טוב. ליאל דווקא ברצף יפה של פעם בארבעה חודשים פרק, זה קוקו. זה מדהים. ובכלל, בכללי, כולם באמת יודעים מי הפודקאסט הכי טוב פה. יסוכה. עכשיו, אבל זה לא... יסוכה ולהתחרות איתנו. כן, חד משמעית. כפרה שלי. אבל לא, זה לא בשביל משהו. באמת, אני חושב שהפודקאסט זה לא רז ספני או מתן פרץ. הפודקאסט זה החיבור שנוצר פה עם הנושאים והרעיון, ונכנסים לפינות זה פשוט נכנסים לפינות. בדיוק. לא, באמת. יפה. זה ככה בונים מותג אמיתי, אתם מבינים? ככה בונים מותג. לבניית מותגים, כוכבית, מתן פרץ. בוא נמשיך הלאה. האם מתן ורז אוהבים אחד את השני ברצינות? לא. שתדברו קצת על החברות שלהם? לא. לא. זה נטו שטאפ. נטו. אנחנו לא חברים בשום צורה. אנחנו באמת לא חברים. אנחנו מעדיפים להתחמק אחד מהשני בחיים האמיתיים. קשה, אני לא עונה לו. רק אם זה ביום רביעי, אני עונה לו. אני לא עונה לטלפון. בחיים יש לי חברה אחת שאני עונה לה, כי אחרת היא תרצח אותי, וזה הכל. יפה. פחד. זה המניע הכי טוב לחברות. עכשיו היא התקשרה, אני סיננתי אותה, איזה פחד. אבל תשלחי לה סלפי מהפודקאסט. לא מעניין אותה. שאת עסוקה. פעם אחרונה שאתה עונה. בוודאי שאני ורס חברים, על מה אתם מדברים, יגנוב? למה אתה משקר? נו, תן להם, שירגישו. תן להם. אז אפרופו חבר, מתן ראה את אוליבר? לא. לא, רק בתמונות וסרטונים. לא חבר. לא חבר, גם אני לא ראיתי. נו, אז מה אתה רוצה? למה אתה לא מביא אותו למשרד? כי הוא גור והוא עושה בלגן. הוא בעייתי. בסדר, אתה עושה לו פינה כזה עם משחקים. עשיתי, איזה פינה? הוא בגודל שלי. אה, הוא כבר גדול. ענק. תחזירו את פינת היחסים. יש פה אחרי זה, כי מישהו רשם יחסים, אנחנו נדבר על זה. אוקיי, אז אני רוצה לשמוע גם את דעתה של רומי. מה זה יחסים של הכפית? את עוד רגע תביני, תכף תביני. תכף תביני. על כל הבנות שמספרות שהן מאוהבות ביגיל יעקב. יגיל יעקב, אם אני לא טועה, זה הילד שחזר מ... שהוא היה חטוף בעזה. לא להגיד סתם, בוא נבדוק. כן, כן, כן. תבדקי, תבדקי. כן, כן, שחר מאשר לי שזה נכון. ילד החמוד הזה, הבלונדיני, יפיוף.
שהיה חטוף, ומאוהבות בו, אוקיי, תהיו מאוהבות בו. ילד יפה. ילד יפה וחמוד. אוקיי, בסדר גמור. רומי, את מאוהבת בו גם? כן, חמודי. חמוד, אבל עוד פעם, בדיוק באותו נושא של אורן לאב, חברים, שימו לב, שזה לא יוצא מפרופורציות. שזה לא יוצא מפרופורציות. כן. הוא ילד קטן, לפני הכל. הוא חווה טראומה רצינית. מטורף. והוא לא צריך להיות מפורסם בזכות הטראומה הזאת. הוא צריך לקבל חיבוק ועזרה, ומבחינתי שכולם יהיו מאוהבות בו, כי זכותו, כי הוא חמוד וחתיך כן. וזה. אבל... זה המעט שאתם יכולות לעשות. אבל... זה המעט. אבל שימו לב, באמת, מדינה זה היה, אני לא מאמין שאני צריך להגיד שימו לב. לאנשים לא פשוט שמים לב. טוב, די, די, אימא היום. מה אתם אומרים על מה שאינדה גיים עשה עם ההפקה שלו? רומי, את רוצה להתחיל, רומי? רגע, רגע, אתם הוזמנתם להפקה של... אנחנו הזמנו להפקה של אינדה גיים. אינדה גיים? קודם כל, פעם ראשונה שראינו אחד השני, כן? היה קליק מיידי. פעם ראשונה שאתם מתי נפגשתם? כן. אוקיי, אני אשאיר אתכם לבד. תקשיב. ביי. וואו, היה הפקה מטורפת. באתי ובלי הרבה, כאילו, באתי עם ציפייה, כי ידעתי שהוא משקיע, אבל לא ידעתי שככה. ממש השקיע. ממש, אין עליו. ורומי, מה אומרת לי דבר ראשון? מה אמרתי? אין, אני הראשונה שעפה. אני יודעת, אני מרגישה את זה. לא, אני ידעתי. אמרתי לה, רומי. זה היה טריוויה, זה היה חידון, מה זה היה? זה כזה, נלחמים אחד בשני, זה משחקי מוחות כאלה. זה משחקי מוחות בעיקר, אנחנו לא נרחיב יותר מדי להרוס לו. אחד המגניבים, קונספט מעולה שעידן הביא לארץ. היינו, יש לציין שהיינו עם אופק וניר. היינו עם אופק וניר, ועידה כהן ואוהד, איך הוא נבחור שלי. גם גיימר, חבר'ה מאוד מגניבים. כן, אנחנו פחות חזקים בגיימרים, אבל אופק וניר. אני, מתן, אופק וניר, עשינו שם. צרחות. צרחות. אז מתי זה יוצא? עוד חודשיים. הוא אמר שבזור החודשיים. אז עוד חודשיים, הפקה. לא, הפרק הראשון יעלה עוד חודש וחצי, אנחנו הפרק השני. אנחנו הפרק איפה זה עולה? השווה צפייה. השווה צפייה. אצלו בעמוד. אצלו בעמוד? אוקיי. תקשיבו טוב. וואו, זה פרק. תקשיב, אני רואה את רומי רואה אותי. ואנחנו עושים בריתות. וליאל יושבת כזה, ואומרת, הנה רומי, אמרתי, כן, הקטינה שניסית לשדך לי. ואז אני אומר לרומי, בת כמה? היא אומרת לי 21, אמרתי לה. זה אפשרי. אז בסדר גמור, כל עוד לא 20, זה עובד. קיצר, אז התחלנו לדבר, וזה אנחנו מדברים עכשיו, הם באו צמדים, אופק וניר, והבחור השני, דה כהן והשני, והם כאילו חברים, הולכים ביחד עד הסוף, ורומי אומרת לי, אני ואת רומי עד הסוף. לא, די, אבל אתה מספר יותר מדי. אתם תצפו ותראו מה. חברים, לא להרוס. עידן השקיע בזה. עידן השקיע בזה ומגיע לו, וזה הפקה ברמה גבוהה. אני גם נורא החמאתי לו אחרי זה, אמרתי לו, אחי, רמה גבוהה. אתה החמאת לו. היה כיף. באתי כאן. הוא החמיא לו. איך שנגמר, אמרתי, זה, כפיים. לעידן, אין פה, באמת, כשמגיעים לפה, נכנסים לפיות, אין פה אגו, אין פה מי החמיא ראשון, כולם לוקחים קרדיט על הכל. מי החמאת ראשונה? טוב, מה יהיה בסוף בפרק 100? הבטחנו לצופים שיהיה ספיישל פרק 100, אבל... איזה פרק אתם? 98. פרק 100, עוד פעם אני באה? ספיישל של פרק 100, נעשה אותו לייב. נקווה שזה ספיישל. חזרת החטופים, כמו שמתן אמר, ונקווה שיהיה כיף, ובאמת, אם יהיה לנו אפשרות לעשות ספיישל... שיחזרו לפני, שיחזרו ב-99 כבר. אם יהיה אפשרות שבאמת נוכל, כי אנחנו לא מרגישים שעדיין אפשר לעשות ספיישלים ודברים חגיגיים, ואם אכפת לכם, אז רצינו לעשות ספיישל שבאמת ביחד איתכם, ספיישל לייב, זה היה רעיון. בסטנדאפ פקטורי. היה אמור להיות ביחד איתכם, ואנחנו נעשה את זה כאשר יהיו ימים שיאפשרו את זה. אתם סקרנתם אותי עם הקפית הזאת, אני חייבת. אז הנה, אנחנו נמשיך. מה הדרך הנכונה להתחיל קריירה? מה הדרך הנכונה שתתחיל קריירה של סטנדאפיסט? הדרך הנכונה היא להכין 4-5 דקות שאתם חושבים שהן מצחיקות, בדקתם אותם על חברים שלכם, סיפרתם אותם לכל מיני אנשים שאתם לא בהכרח מכירים והם צחקו מזה, ולעלות לבמה פתוחה ולנסות. הרבה אנשים אומרים לי, אני קודם אעשה קורס ואז לנסות, לראות אם זה מתאים לך בכלל, כי יש הרבה אנשים שעולים והם קולטים שזה לא מתאים להם, ואז חבל, עשית קורס סטנדאפ סתם. תעלה לבמה, תנסה, ולפי זה... זה גם עניין של בשלות, לפעמים זה יותר עובד, לפעמים זה פחות עובד, זה תלוי גם בקהל. איך זה הגיוני שלדור וטל ראשון יש בנות זוג, ומתן הקומיקאי המורך והמוצלח, אין? תגובה מתריסה. כי אני מוצלח מדי בשביל לבת זוג. סתם, לא, אני לא יודע. הוא לא צריך, יש לו טוב את עצמו. לא מצא את ה... לא מצאת אחת. עדיין לא מצאתי את הבחורה הזאת ש... אני גם חושב שאתה מתרכז כרגע בעצמך, זה בסדר. כן, אבל תשמע, אני מסתכל על בנות זוג של... הוא לא מצא את האחת שמגיע לה, לצאת איתו, אתה מבין? לא, לא. לא עכשיו, אלוהים ישמור, רואים, מצא אותי דושבק, וואו, וואו. לא, הוא לא דושבק. אני מרימה לך. חיים שלי, את, אני פשוט, בשבילי זה קשה, זה קשה ממש. אני קשה לי.
באמת, אני מחפש את החיבור הזה האמיתי שבאמת. מה הכי חשוב לך בזוגיות, מתן? חוש הומור. נכון. חוש הומור זה חשוב. אם צוחקים ביחד, באמת, ויש את אותו חוש הומור, כל השאר מסתדר. אבל אם זה לא עובד, לא, בסדר, לא, לא, בסדר, יש עוד דברים, ברור, ברור שיש עוד דברים, אבל מה שכובש אותי בבחורה זה ששתנו... הכל מסתדר עם צוחקים, הכל. לא, מה שכובש אותי זה שיש לנו את אותו חוש הומור. זה יכול להרוג אותי. כן. בחורה עם חוש הומור כמוני, גאדם. מה אתם חושבים על רפואה סינית? אימא, אני חולה. באמת? את רוצה דיקור? חלום. יש לי קטע, אני מזוכיסטית, אני אוהבת מחתים, מגילים, קעקועים, בדיקות דם. יש לך קעקועים? כן, שבע. לא, כי דוגמנים בדרך כלל לא עושים קעקועים. קטנים. קטנים חמודים. מוחבאים. כמות אסטרטגיים חיים. לא שאני גם שואלת כל כך. לא כל כך שאני שואלת. לא, זה בסדר, היום מורידים הכל בפוטושופ. לא, כי גם עם ה... מזיזים גבות בפוטושופ, אף בפוטושופ. ראיתי גם דוגמנית פוטושופ. נכון, איזה דבר כזה. יש AI כזה. אבל גם אם אומרי הסוכן שלי אומר לי לא לעשות, אני... אז את עושה והוא כועס עליך. כן. מחסים טובים. מודדים אחרי זה עם ההשלכות. יחסים טובים, יחסים טובים. אני מאוד מאמין ברפואה סינית. בכלל, כל דבר שהוא עתיק... כן, אומרים שדיקור וזה ממש... כל דבר שהוא עתיק... אני כל שישי עושה טיפול. אני אומר, אין חכם כבעל ניסיון. ורפואה סינית יש לה שנים של ניסיון. אתה מבין? וגם תראו אותם איזה בריאים הם נראים תמיד. כן, סינים תמיד כאילו נראים אותו דבר, מגיל 30 עד שהם מתים. גם לא מסתכנים אלה. ולא מגלים זקן, אולי זה חלק מזה. פינת היחסים, שאלת מה זה? כן, אני רוצה... אז פינת היחסים, אנחנו מדברים על היחס. הבנתי. למשל יש פה, רוצה שנעשה... יחסים, כי כאילו אמרתי כבר דיברנו על... לא, זה שאתה. לא relationship. זה שאתה. יחסים ratios, ratios. הבנתי. הוא אוהב להגיד לדבר באנגלית, זה יחס פיצה תבלין. מתן, ספר לי על היחס פיצה תבלין. אני חושב, בוא נדבר על פיצה משפחתית כרגע, לא על משולש. לא, לא, אתה לא שם על הכל תבלין, אתה שם רק לעצמך. אתה לא יכול להחליט על כולם כמה אתה שם להם. אוקיי, אוקיי, כי כשאני מזמין פיצה, אני מזמין כאילו עם אנשים שאני אוהב ומכיר, אבל בסדר. מה אתה קשור? כל אחד שם לעצמו. משולש פיצה, לסקיק תבלין. חצי סק. שליש לאחד. חצי. חצי זה too much. טעים. חצי זה too much. חצי. שליש סקיק למשולש פיצה. מה אתה אומר? אני אני לוקח את כל הפיצה, את כל הפיצה, תופס את כל הסקיות, פותח אותם, כל מה שמקבלים. די, נו, הנה, ואז זורק את החרה הזה לפח ולא אוכל את זה. מה? עושה לי בחילה, זה דבר מגעיל. זה הכי מגעיל שיש. אני אוכל את זה ככה עם האצבע. איך, זה מלא במולצרים גלודות. אתה מכיר את זה? זה מולצרים גלודות. יש גם מלח וגם סוכר. מכיר? אחי, מה אתה עושה? זה מלא במולצרים גלודות. אתה לא תפש לך. זה מגעיל. תוספת מועדפת על פיצה, רומי. אתם רואים שהיא לא עושה? אני יש לי את השלישייה המנצחת. נו. בצל, עגבניות בולגרית. לא אוהבת עגבניות. כן, כן. אני לא אוהבת עגבניות, חבר'ה. אנחנו אוכל פיצה ביחד. וואו, כן. את לא אוכלת פיצה? לא אוכלת עגבניה. לא, עגבניה אני לא אוכלת. אז מה המועדף שלך? את אומרת, אסור לך. מה את עושה? מה אני אוהבת? וואי, בולגרית. נזמין אותה לפיצה שלנו. אנשובי? אוי ואבוי. מזל שאמרתי זה בסוף, אחרי תיוצר את הפרסטור. אני ואבא שלי. אבל השילוש הקדוש, חד משמעית, עגבניות, בצל, בולגרית. אז הנה, בולגרית, אנשובי זיתי. נראה לי שנסיים כאן. בואו, תצמה מלא זה, בואו נקע במלח. אוו, אני חולה על זה. זה עושה לי צמרמורות בגוף. התייבשה לי על לשון רק מלחשוב על כאן. אוקיי. טוב, אנחנו נעצור כאן. כי שחר מסמן לי שעה שאנחנו חורגים מהזמן. מה אתה אומר? אבל היום זה ספיישל איתי, ואנחנו עושים שעה וחצי. אנחנו ניתן עוד דבר אחד, שבאמת הכי כיף לי איתו. חורי מסתכלת עליו כזה, אוקיי. אנחנו ניתן לרומי לזכות בסיפור אבא של מתן. כי אנחנו חייבים. סיפור אבא שלי? כן, בוא נסיים עם סיפור אבא. אין לו. אני לא יודע אם יש לי. הוא תמיד עושה כזה, לא יודע אם יש לי, אבל תקשיבו. אני אנסה לחשוב, אני אנסה לחשוב. הנה, בום, עולה סיפור הכי ארוך שיש. כן, קדימה. לא, סיפור אבא שלי, אני לא... כן, משהו מהתקופה האחרונה. משהו מהתקופה האחרונה... או. אוקיי. אוקיי. חתונה של אחותי. אוקיי. כולם רוקדים, אווירה טובה, צחוקים עולם, חבל על הזמן, חיכתה לזה המון זמן. באמצע שיא הריקודים. אוקיי. אבא שלי תופס אותי ביד. בוא, אני רוצה להכיר לך כמה אנשים משרד הביטחון. אחי, מהפאק לרחבה היה, אני שיקור מת. שיקור מת, אוקיי? אני הולך אחריו כזה. יוצא החוצה מהרחבה, עומדים חמישה אנשים, שלובי ידיים כאלה, עם חליפות. אלן, אתה מתן, אלן שוללי, נעים מאוד. מאוד אהבנו את הסרטוני הסברה שלך, ואני שיקור גמור, אז. ואני שמה, תודה רבה.
תודה, זה היה לא פשוט. שיקור, לא בטריפ. באנגלית עשיתי. שיקור, לא בטריפ. תקשיבי, שיקור מת, לוחצים לי שם ידיים אנשים. תדע לך שמסלט ביטחון. אבא שלי כאילו לא מודע לזה שיש לי קריירה. הוא כאילו תמיד מנסה כזה. אבל איזה כיף זה אירועים כאלה, כאילו כיפים של... וואי, זה היה הכי מצליק בעולם. בסילבסטר הייתי כאילו ב... כמובן שסיימתי באבולאפיה, אבל היה... כמובן. ואז איך שנגמרה השיחה, אוקוורד רצח הזאת, פשוט היה כזה כמה שניות של שקט, אמרתי להם, אני יכול ללכת לקבל את כיף חרדה? אז אמרו לי, כן, אין בעיה. ופשוט חזרתי לרקוד, אחי, ואני רוקד ואני כזה, עם מי דיברתי עכשיו? סמלכל משרד הביטחון. יו, תגיד, אתה מטורף? כן, זה סיפורים קשים. זה סיפורים קשים. מה אתה צוחק? זה לא מצחיק. מצטער, אני הייתי שיקור מת, מה אני עושה? אבא שלי גם שיהיה בריא. וואי, מסכן, איזה פדיחות עשית לו. אבא שלי מעמיד אותו במצבים... למה אתה עושה לו ככה? למה הוא עושה לי ככה? תקשיבי, תטפס על עצמך רגע, מה זה דבר הזה? זה לא שנייה אחרי החופה שכאילו עוד לא רקדנו, עוד לא זה, הכל טוב, אפשר לדבר. אומרים לאנשים שלום, אלן, סי האירוע, 11:30. אני שיקור גמור. לא, אם צריך להתאפס מתאפסים. סבבה. אתה נורמלי? אוקיי, טוב שאת לוקחת את הצעה של אבא שלי, רומי. את לא מבינה איך זה עובד פה? יו. טוב, סיים אותנו. אני רוצה להגיד תודה רבה לרומי פרנקל. תודה? תודה רבה. זה היה לחיצת יד של סוף פרק. תודה רבה למתן פרץ. איזה חם אתה? כאילו כפו לי. כן, כי אני נוגע בעצמי. כן. בעצם ככה. אתה נוגע בעצמך. אוקיי, ביי! הוא נוגע בעצמו, בוא נלך. אני בן אדם חם. בוא נשאיר אותו לבד. אז ככה, כל צופנו, ראינו, שומנו, קהילת נכנסים לפינות, אנחנו אוהבים אתכם המון המון. תודה רבה לרומי פרנקל. ככה הוא מסיים כל פעם. תודה רבה, כן, זה תמיד אכזבה. תודה רבה למתן פרץ, תודה רבה לכל מי שצפה בנו. תמשיכו להגיב לנו כל יום ראשון, כל מה שבא לכם שנדבר באינסטגרם שלו יותר. תבקשו שאני אבוא שוב, ביי. איפה אפשר לצפות בנו? אפשר לצפות בנו באפל פודקאסט, גוגל פודקאסט, ספוטיפיי, יוטיוב, ובקרוב ברשת 13. מה עוד? מה עוד נאמר? מה עוד נאמר? מי שרוצה לראות את רז נוגע בעצמו יכול לראות ביוטיוב. אני... יואו, יואו. אתם רואים מה אתם עושים? יואו. אתם רואים? סגור את הפרק הזה, בבקשה. אוהבים אתכם, ביי. יוצרי התוכן של ישראל הוקלט באולפני אדיו המשווקת את ספוטיפיי בישראל.